כבוד היושב ראש, כנסת נכבדה, בתוך כלל החדשות הכואבות בלוחמה בדרום ובעצם בכל הארץ ובכאב הגדול על שריפת 10 בתי כנסת, דבר עצוב ומצער המזכיר לנו ימים אפלים באירופה ובמקומות אחרים ששרפו שם גם בתי כנסת וגם את היהודים שם. בתוך כך קראתי בתקשורת, ואני רוצה לשבח תושבים מהשומרון שהגיעו במוצאי שבת האחרון מהשומרון לסייע ולשפץ את בתי הכנסת דוסה בשכונת רמת אשכול בלוד, שנשרף בפרעות שם על ידי הערבים, והכינו אותו לקראת לימוד ותפילות בחג השבועות. ההתגייסות הנכבדה למען תושבי לוד נעשה על ידי תושבים יקרים מהיישובים חוות יאיר, יקיר, פדואל, ברוכים ועוד יישובים בשומרות. וההתגייסות הייתה גם בתרומות, בציוד ובכלים ובשיפוץ המבנה. כמו גם תודה מיוחדת לבעלי העסקים העיקריים שנרתמו גם הם למען המבצע החשוב הזה, שנותן קצת כוח לתושבים להתמודד עם הימים הקשים האלו. כמובן אני רוצה גם לציין את דבריו של ידידי היקר מר יוסי דגן, ראש המועצה האזורית שומרון, שהתרגש וגם הוא מברך על היוזמה החשובה הזו של התגייסות תושבים מהשומרון וגם משאר הארץ, וציין כמובן שמראות כאלה של בתי כנסת שרופים אסור שיראו חלילה אצלנו בארץ. אני גם מודה לשר היקר לענייני הדת, הרב יעקב אביטן, שסייר במקום ושיבח את רוח ההתנדבות של הגרעין המקומי, שסייע גם בשיפוץ בתי הכנסת, והבטיח כבוד השר שיסייע בעזרת השם דרך משרדו לשקם את השריפות וההריסות. ועל כך יבורך השר אמן. מכאן גם קריאה לצד שכנגד בעולם הערבי. ישנו קו אדום מאוד שאותו לא חוצים, בוודאי שלא תרצו חלילה שיחצה אצלנו היהודים. פגיעה במוסדות דת, חובה לגנות ולמחות כל דבר מסוג זה מצד כל המנהיגים בעולם הערבי, ולדעת שלא על זה תהיה תפארתכם. תודה רבה.